תודה רבה ששבתם אלינו. משפחות נרצחי מסיבת הנובה זעקו אתמול את זעקתם בוועדה לביטחון לאומי בכנסת. מצטרף אלינו עמית ליאור, דודו של מתן שנרצח במסיבה ברעים. עמית, שלום. אבל קודם כל, שלום אהוב יקר, חבר יקר. לפני שנתחיל, אני רוצה רגע שנראה קטע מהדברים המאוד חזקים שאמרת אתמול בוועדה. מלחמת לבנון, צביקה, הייתה גן ילדים שנלחמנו בה. הכל היה גן ילדים, לעומת הזוועה הזאת, שאתם, המדינה הזאת, הממשלה הזאת, הובלתם אותנו. תנו להם דמי חרפה. טפלו באנשים האלה, אל תשנו בלילה, עד שאין מישהו שכל מהותו זה להיות אמפתי, ואתם לא אמפתיים, כי אתם מפלגתיים. כולכם פלגנות. ושנאת החינם שזרעתם, הוביל לעיוורון, שהוביל למוות, שהוביל לשואה. כל יום יש מתאבד בדרך, כל יום יש אימא ממוטטת שלא תחזור לחיים שלה, ואלוהים יודע מה הם יקבלו. אני לא מקנא בהם. עמית, החיים שלך נעצרו בעצם ב7 באוקטובר. ב7, 07-10-23, אני נכנסתי לקוביה שחורה שנקראת שכול, והשכול הכי נוראי שיכול להיות בעולם, שכול מיותר, שכול מופקר. הנובות מהרגע הראשון, כל מי שהיה במסיבה הזאת נשלח למותו, כי שלחו אותם 400-500 מטר מגבול. 4 שעות לפני שכל מה שקרה, כבר כל המודיעין ידע, אנשים הלכו לישון עם הידיעה הזאת, ולקום כל בוקר כדוד של הזוועה הזאת, לא נותן לי לעשות שום דבר חוץ מלחשוב על הילד הזה, לעבוד ולהנציח את הילד הזה, לחשוב על הרגע הנורא הזה שהוא הבין שחייו נגמרים, על אח שלי עופר, על אשתו שרלה, ועל אחותו שנשארה לבד בעולם. כי אחות, הילה, החיים שלי לא זזו, החיים שלי תקועים במקום. אתמול כשאתה יושב שם בוועדה, עמית, מישהו בכלל, אתה רואה שהדברים האלה מחלחלים מה שאתה אומר? אתה אומר להם, תתעוררו על החיים שלכם, תבינו איפה אתם, הם בכלל מבינים? אני ראיתי כאילו את פוגל אומר לך, חבר הכנסת פוגל אומר לך, בסדר, זה לא פעם ראשונה שאני שומע אותך מדבר, אני מבין, הכל בסדר. זה בכלל מחלחל? תשמעי, לשמחתי יש בתוך הכנסת אנשים שעדיין נותרו עם טיפה אמפתיה. אז אני כן, פתאום, מוצא בקרין אלהרר, אוזן קשבת ואישה וחברת כנסת ראויה ביותר שרוצה לעזור לי. וכשאני יושב מול יונתן משריקי, אני חושב ששמו מש"ס, ואני מדבר איתו, הוא מבין על מה אני מדבר. הבעיה היא בעיה אינרנטית. הבעיה היא שכשאתה ניגש לאנשים שכל מהותם זה להיבחר עוד פעם, שהם לא מעניין אותם בכלל מה המצב שלנו, כי הם חושבים על מי אשם או מי לא, הם מתעסקים באשמה ולא באחריות. ואני לא מדבר אפילו על האחריות על המלחמה, אני מדבר על האחריות הכי בסיסית שיכולה להיות. מדובר פה ב4,000 איש שעברו אירוע, מגה אירוע, ברמת תנכית, שאיש בעולם לא התעסק בו. מי ידע מה זה להיות ברווז במטווח 7 שעות כשמדינה לא עוזרת לך? 2 מסוקים עלובים באוויר שלא יורים ועוד איזה טנק. כל ההשפלה הנוראית הזאת. אז כן, אני מצליח לגרד פה ושם איזה נימה של אנושיות אצל אנשים. אבל אני גם לא מחכה לזה. אני מכין את עצמי לקראת הלא, או הבערך, או הלא עד הסוף. ואני לא מתכוון לוותר, אני מתכוון לכתוב חוק, ואני מתכוון לקחת את הנובות האלה לתוך הכנסת. עשיתי את זה כבר יותר מפעם אחת, כתבתי יותר מ3 חוקים בחיי כיושב ראש איגוד תסריטאים. שבתי רעב פעמיים בחיי, פעם אחת בשישי תאגיד. אני לא אתן למדינה הזאת לשכוח ממתן. אני לא אתן לדודי אמסלם וטלי גוטליב להחזיר אותנו אחורה לסחי הזה, שהוביל אותנו למקום הזה, לגועל נפש הזה, שהוביל לשנאת החינם, שהוביל לעיוורון, שהוביל לרצח, שהוביל למוות, שהוביל לשואה. אנחנו בתוך שואה. ובתוך השואה הזאת עכשיו, האנשים האלה גם מקצצים את תקציב הבריאות ובריאות הנפש. ייצרנו פה מחלות נפש נוראיות. ייצרנו פה טראומה נוראית ופוסט-טראומה שאלוהים יודע מתי נצא ממנה. זה ייקח דור או 2 לצאת מהמקום הזה. והלא אחראים האלה, שקוראים להם ממשלה, והם לא באמת ממשלה, הם ממשלת מעבר. זה הרי ברור שכל הקוניונקטורה הפוליטית בישראל תשתנה אחרי הבחירות האלה. אני גם אעזור לזה לקרות ככל שאני יכול. כי לא יכול להיות שגוף, שהוא נקרא מדינה, עם 120 חברי כנסת ועוד 38 נורווגים, כאילו אנחנו נורווגים. אף אחד לא שמע, אף אחד לא ראה, הכל קרה להם במקרה. הם מתעסקים ברבע שעה לפני או אחרי שמישהו קיבל טלפון. כרגע יש פה נמקים.
כל יום יש מתאבד או פוטנציאלי, חוזר על עצמו כל יום, יש נפש פצועה שתשים קץ לנפשה אם לא יטפלו בה מיד, והאנשים האלה מתעסקים בלהיבחר עוד פעם במקום להתעסק בבעיה. אנחנו צריכים ממשלת חירום לאומית שבנויה על הבראה. אנחנו בתוך האירוע, לכן אי אפשר בכלל לדבר על כלום, כי אנחנו עוד סופרים את מתינו. אנחנו מתפללים שהחטופים האומללים האלה יחזרו. אין פה בן אדם אחד אחראי בכל הממשלה הזאת שמבין שאנחנו במצב חירום, שלקח על עצמו את התיק הזה. איך זה יכול להיות? מתוך 158 אנשים, איך זה שאחד לא קם ואמר, אני רוצה לטפל בזה, אני רואה את זה כבשלי. בהיעדר יכולת לצאת מהגוף שלך ולהזדהות עם האחר, אתה חסר אמפתיה, אומר שאתה בפסיכופתיה, ואנחנו כרגע, אני קורא לזה פסיכופתיה מערכתית. מערכות שלא עוסקות ולטפל באדם, אלא עוסקות ולהחזיר את עצמם לשלטון. זה לא אנשים שיכולים להבין בכלל מה אנחנו עוברים. ואנחנו עוברים סיוט. אני בכלל מעגל שני, תראי איפה אני נמצא, לוסי, את מכירה אותי. אני מכירה אותך, עמית. את יודעת איפה אני נמצא מהיום שזה קרה. אני יודעת, עמית. אני רציתי שתבוא היום לאולפן, אבל לא יצא, אז אני אשמח שתבוא ושנראה אותך בבירור, ופשוט ניתן לך את המקום הזה כמו שצריך. לצערי חזרתי לכנסת. אני לא רוצה להיות שם, אין לי ברירה, אין לי להיות שם. כי הם ישנים בעמידה. עמית ליאור, תודה רבה לך, אנחנו נדבר בקרוב, וכמובן שהסיפור הזה, גם אני איתך, לא ניתן לו לרדת מסדר היום. כולנו, כל מדינת ישראל באסון. כן, תודה רבה, עמית ליאור, על הדברים האלה.